היי, אני פיליפ. להבנה טובה יותר, המילים באנגלית יחזרו פעמיים על ידי המורה. אם אתה מעדיף, אתה יכול לחזור על המילים בקול רם עם המורה. בואו נתחיל. טווס. פיקוק. פיקוק. תוכי. פרט. פרט. קנרית. קנרי. קנרי. יונה. פיג'ן. פיג'ן. עורב. קרו. קרו. זהבן. אוריול. אוריול. נשר זהב. גולדן איגל. גולדן איגל. פינגווין. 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 קיקלי. תרש. תרש. להשתעשע. לארק. לארק. מנוף. גרוס. גרוס. חסידה. סטורק. סטורק. סיסקין. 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 כוחית. white throat. white throat. פתמה. דט. דט. תרנגולת. הן. הן. תרנגול. רוסטר. רוסטר. כושי. wood grouse. wood grouse. פסיון. pheasant. pheasant. שלב. quail. quail. לירתון. grouse. grouse. ברבור. swan. swan. אווז. goose. goose. ברווז. duck. duck. נשר. eagle. eagle. ינשוף. owl. owl. ענפה. heron. heron. דרור. sparrow. sparrow. אלבטרוס. albatross. albatross. סנונית. swallow. swallow. שחף. gull. gull. זרזיר. starling. starling. יען. ostrich. ostrich. it. vulture. vulture. זמיר. nightingale. nightingale. נקר. woodpecker. woodpecker. שוור. bullfinch. bullfinch. שעוות שעווה. wax wing. wax wing. טורקיה. turkey. turkey. יונק הדבש. hummingbird. hummingbird. עורב הנחלים. magpie. magpie. buzz. falcon. falcon. net. hawk. hawk. צריח.
Rook. Rook. Afifon. Kite. Kite. Condor. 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 Merlin. Gerfalcon. Gerfalcon. Nashal. Eagle. Eagle. It. Vulture. Vulture. Flamingo. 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 זה סוף השיעור שלנו. אם אהבת את זה, אתה יכול לשתף אותו עם החברים שלך, אוהב את זה או להירשם לערוץ. נתראה בסרטון הבא.